ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן בועד רולי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו מיכאל אנקרמן, מה שלומך מיכאל? שכוח גדול, תזכה למצוות. ואנחנו נהיה פה בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת שופטים תשפ"ג. איתנו כמובן מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת בתוכנית אקטואליה יהודית כמו תמיד. אני אבי ברמן איתכם באולפן. בואו נתחיל עם זה שאנחנו מערב טוב למורנו ורבנו. שלום הרב, מה שלום הרב? שלום שלום, ברוך השם לך לכל המאזינים. אמן ואמן. איך הרב מרגיש בימים אלו? זהב, ברוך השם. מה גורם לרב להרגיש כל כך זהב? גאולה, בטח הגאולה, אחי. אתה תסתכל תמיד, מאיפה באנו, לאיפה הולכים, איפה היינו לפני 100 שנה, איפה היינו לפני 75 שנה. כן, יבואו אנשים ויגידו, תסתכל, יבואו אנשים ויגידו, תסתכל איפה היינו לפני שנה, ותראה איפה אנחנו היום. יפה טוב. שם שדה ימנית, ברוך השם, לא היה. זה התקדמות חביבי. אז היה 53 מיליארד לדברים של הביליונים של הפרוטקשן בנגב. כסף מהמדינה, תרומה לפרוטקשן. ברוך השם, אין. זה הרבה דברים טובים, אחי. אנחנו חיים בתקופה של גאולה. אני יודע, אני מספק לך לקרוא לבעבי. יש מאמר מקסים שכתב דוקטור גיא בכור על הכלכלה הישראלית. שמה? ממש מאמר מקסים. חובה לקרוא אותי, אני חושב. הוא מספר על פלאי הכלכלה הישראלית, איך הם היו בשנה האחרונה. לא מה שאומרים כל המפגינים והמוחים. עזוב, זה הכל פוזיציה. מה הנתונים האמיתיים? אז ממש, זה מדהים, אתה רואה את כל המספרים, אתה מבין שהכלכלה הישראלית הכלכלה המובילה בעולם. המעניין הוא שמישהו ניסה לומר את זה בערוץ 12, זה פשוט שמות הפה. הוא בא נביא לכם נתונים, לא נתנו לו, אז הוא קם באמצע והלך. אבל זה מדהים, זה פשוט מדהים, זה מספרים, אתה רואה מספרים, יש לנו מספרים על כלגי בחור. מדהים לראות את זה. אתה רואה מספרים. זה פשוט, אנחנו חיים במדינת ברכה. אז לא את כל האנשים שרוצים לשלוט, ובשביל לשלוט, אז הם עושים פשוט מספרים שיפורים. לא. אבל, בסדר, אדם ירובעם בן נבט רצה נורא לשלוט, שזה מוכן להחריב את עם ישראל. זה לא חדש. יהיו דברים מעולם. אבל בשורה האחרונה, המציאות היא מציאות שקדוש ברוך הוא משפיע עלינו ברכה. אתה יודע מה? זה פי אלף יותר מעניין לראות שקדוש ברוך הוא משפיע ברכה, גם במציאות כזאת שבה יש אנשים שמנסים להרוס. זה לא עוזר. לא עוזר להם, הם לא מצליחים להרוס. אז סייעתא דשמיא ממשיכה ברוך השם. עשית לשנייה מדהימה, מדהימה. תמיד זה לא יאומן, אתה מסתכל על כל הרמטרים של הברכה. זה מדהים לראות את זה, בכל תחום, פשוט בכל תחום. ברוך השם. ביחס, אתה רואה את זה ביחס למדינות אירופה, אתה אומר, זה מדהים. ביחס למדינות אמריקה, זה מדהים. ביחס לסין, זה מדהים. זה אחרי, כל, לא מדבר על מדינות ערב, שבכלל זה מושר של השוואה אליהם. כן, אני מדבר אחרי ביחס למדינות נורמליות, שחויות. קבוע בוקר ששדה התעופה בלבנון, רץ על גנרטורים, כי כבר אין להם, לא מקום חשמל מתחנות הכוח. קיצור, ברוך השם, אין למה להשוות. הרב, אנחנו רוצים להעלות... ממש ככה. אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לנתי רום. שלום נתי. שלום, ערב טוב. עורך הדין כוחות עצמו, גם אנחנו יודעים שבה... זה מטעות. מה? זה עם הפאות. יש הרבה עם פאות, אבל אחד עם הפאות הארוכות. טוב, טוב. בסוף שלא עצרו אותו בגלל הפאות, מי יודע. כן, לפעמים זה זלזלים בכניסה, עצרו אותך לפני איזה חודש, לא? וכן, וזו הבית, אבל בסדר, הם התנצלו על כך.
מה זאת אומרת התנצלו? למה התנצלו? אני יודע שעצרו הרבה אנשים שם ולא מתנצלים אליהם. נכון, נכון, כנראה... לא, הייתי פשוט שם איזשהו שוטר שהתנהל לא נכון כלפי איזה נער ואיים עליו שהוא ייתן לו בעיטה, אז לא הצלחתי לשתוק. ואז נעצרתי ממישהו שלא הכיר אותי. אבל ניצלתי את המצב כשנכנסתי לקישלה, זה מדהים, מדהים שזה אותו, הקישלה הרי זה מקום היסטורי, אני... זה מקום שבו תוקע שופר, בקום המדינה, ילדים אמיצים היו תוקפים בשופר ונמצאים שם, נעצרו והורזקו שם. הבריטים. משפחת סגל המפורסמת. נכון, נכון, נכון. אז הצלתי את המעצר של ה-10 דקות שלי גם לתפיות לבחורים אמיצים שם בתחנה. אשריך רבי נתנאל, אתה, כולם מכירים אותך מהשבועות האחרונים שייצגת גם את, את שני הבחורים שהותקפו. אינדור. מה? כן. אינדור. הגיש הירד ויחיל אינדור. כן. כן. אתה עובד, בקייס הזה אתה עובד מטעם ארגון חוננו, אבל ברוך השם גם עורך דין מצליח מפני עצמו ולא תמיד עם חוננו. אבל בוא תגיד לי אתה. אתה הרי נמצא בתוך מקום... אולי קצת פחות נראה זהב ממה שהרב שמואל מתאר לנו. אתה מצליח לקלוט את הזהב שהרב שמואל מראה לנו? וואי, האמת היא שאני ממש ליקטתי, חיפשתי את המילים של הרב שמואל שיחזקו אותי. אנחנו צריך ממש לקט את האוצרות האלה. אני מאוד עם כל הקושי וקשה מאוד, ובפרט בעניין הזה פה של אלישע ויחיאל בסיפור האחרון שקיבל סיקור תקשורתי רחב, שבאמת אין, אני לא חושב שיש לו אח ורע בהיסטוריה של המשפטית של מדינת ישראל, שבהליך של מעצר ימים מגיע היועצת המשפטית של השפק, ומגיע הפרטיסט הבחירה, ומגיע מפקד תחנה. באמת, השתמשו בכל הכוחות האפשריים, מוגשים 9 עררים לצד זמנים כל כך קצר. היה פה איזשהו להט מאוד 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 גדול, איזשהו צביעה של האירוע הזה שקרה בשפק, ו... לא אפשרו לשמוע את הקול השני, אז באמת היה פה איזשהו אירוע מאוד יוצא דופן. ושם אני חושב שיש בזה משהו, מצד אחד זה קשה מאוד לראות את המערכות המבולבלות האלה, את האנשים שנמצאים, שווים, מסתכלים על האויב לכיוון הלא נכון, מגדלים בין אויב לאוהב. ומצד שני, כמו שהרב אומר, אנחנו פה באיזשהו תהליך פירור מאוד מאוד גדול, והיום לא להבין שאנחנו נמצאים בשביל תהליך של גאולה ובירור, זה כמעט בלתי אפשרי. כולנו מרגישים איך האדמה רועדת מתחת לרגלינו, גם בחוסן הלאומי החברתי וגם בכל המערכות האלה, שפתאום אנחנו רואים את האג'נדה כל כך קשה שהייתה בפנים כל כך הרבה שנים סמויה ועכשיו היא יוצאת. אז לפחות שנזכה שנוכל לתקן דרך זה ולהתחבר גם עם האחים שלנו ולהבין אותם טוב יותר ושהם יבינו אותנו. אני עדיין משתדל ומקווה להיות אופטימי ולראות איך אנחנו מקרבים את הגאולה בדברים האלה. רב נתי, תגיד לי, אתה לא רואה שהרי הקייס הזה יכול להיות מאחורי דלתות סגורות, אף אחד לא ישמע על זה, זה לא מעניין את התקשורת, אבל עצם זה שהיה להם את התקופה הזאת, שאנשים שומרי תורה ומצוות, מסורתיים, דתיים, חרדים, שאתה יודע, כמובן רוצים לראות את המצב בצורה בהירה ונכונה, ולשמוע את שני הצדדים, לא יכלו להגיב כמה וכמה שעות. וזה נתן להם את האפשרות להתחיל לרוץ עם זה, להעלות את זה לכל הכותרות, ועכשיו זה הביא אותנו מצב של, שמע, אתם נראים, נתפסים, אני לא רוצה להגיד ביטוי זה, אבל עם המכנסיים למטה. אתה לא חושב שיש פה איזשהו מהלך של גאולה שבא ומראה בפני כולם את האמת פה? כן, זה המקום שכיוונתי אליו, שמצד אחד כל כך כואב לראות את דובר צה"ל מאמץ את יופייתם של הפלסטינים, ופשוט משחיר ולוחצח את אופיים של שני החבר'ה האלה שנעצרו. הרי אף אחד לא מתאר לעצמו שהם רצחו, בכוונה תחילה עוד מחשידים אותם. הגנו על חייהם, על חיי אחרים, אבל באמת הדברים יוצאים החוצה. כשאנחנו רואים רמטכ"לים, ראשי שב"כ, ראשי מוסד, תקציבי יחידות מובחרות בדימוס שיוצאים, רגע אחרי שהם יוצאים מהמערכת, מוציאים החוצה את האג'נדה שלהם, את תפיסת העולם הכל כך קשה. אגב, אותו
עניין היה גם מנהל המחלקה של יחיאל אינדור. אני מצד אחד לא רציתי להתבטא על כך, משום שמן הסתם הוא רופא מסור, שיש לו המון המון זכויות. מצד שני, הדברים הקשים שהוא כתב כלפי ציבור שלם, בהתנסחות כל כך כל כך קשה, הדברים האלה יוצאים החוצה, ואנחנו מקווים מאוד שבאמת זה יביא לבירור ולהמתקה. אני רוצה להזכיר את הרנטיית הזה, מה זה פשוט. יש, רבאלי ואני, יחד ולכת כתבנו פעם את הספר על הנבואות המתגשמות. וחלק מהנבואות המתגשמות זה בדבר על תיקון מערכת המשפט. זה חלק מהתפילה. אנחנו תמיד קוראים, השבע שקצנו כבראשונה ויצאנו כבתחילה, אבל יש כמה פסוקים לפניכם שכדאי לקרוא אותם. מאוד מאוד מתאימים למה שאתה מדבר עכשיו, נאפי. תרשה לי לקרוא שלושה פסוקים, בסדר? לכן נאום אדון אדוני צבאות אביר ישראל, אוי ינחם מצרי וינקמה מאויבי, ואשיבה ידי עלייך, ואצרוף כבור סיגייך. כבור זה הבורית, מה שמחבס. כל הסיגים, ואשירה כל בדילייך, ואשיבה שופטך כדרפנה ויצח כבתחילה. זאת אומרת, כדי לתקן את מערכת המשטרה, צריך להשיג את זה, להשיג את כל הסיגים, את כל הבדילים. ואחות המשטרה, גם בהמשך, ושבע פושעים וחטאים יחדיו, ועוזבי אדוני יחלו, כי הם מחפשים את הפינוקים שלהם, את הטובות ההנאה שלהם, יבושו מעילים אשר חמדתם, ותחפור המזלות שבחרתם, אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, יש תהליך שבו הבירור מערכת המשפט. אני צריך תמיד להסתכל, אנחנו נמצאים עכשיו, באמת, אני אומר, אתה מדבר, הזכרת מקודם, נתי את הקישלה. אני מכיר את הקישלה. מכיר אותה גם בפנים וגם בחוץ, ברוך השם. פעם, תלוי יהודים. הבריטים שתשתמשו בקישלה, תלוי יהודים. אתה מדבר על הפורקים עם החשימה. תלוי יהודים. היום, מתקיים בשופר בכותל, יורים אותך לכתפיים. שמחנו מאז. אני לא הולך להתפנק על זה ולהגיד, אוקיי, אז אני אלך לישון על הגב. לא. צריך להילחם. אבל אני אומר, צריך להילחם מתוך ידיעה שאנחנו, ברוך השם, גאולה, בתוך הגאולה. ברוך השם בתוך הגאולה. ברוך השם אנחנו נמצאים, בונים, צומחים. אנחנו יודעים הרי, לפני 50 שנה. סיפרתי היום לאיזה בחור שרצה להקים גבעה. זאת אומרת, לפני 50 שנה, כל היישובים ביהודה ושומרון לא היו. לא היו. ואני זוכר את עצמי נעצר. לא היה אז, לא המציאו את זכוננו אז. אבל היו ילדים טובים שבאו ושחררו אותנו מהמעצר, כי רצינו להקים את בית אל, ואת מעלה אדומים, ואת עופרה. ורצו לה, ועצרו אותנו, ושמנו אותנו במעצר, וישבנו בכלא, וקיבלנו, יש לי תיק פלילי אפילו, רושם פלילי יש לי. ברוך השם, זכיתי. בסדר, היום זה ישנה בדיחה. מה, מלא אדומים, היה איזה ויכוח? כן, מלא אדומים היה ויכוח. בתאלה היה ויכוח? כן, בתאלה היה ויכוח, ופרה היה ויכוח. נכון, הרב חיזק אותי מאוד, אני זכיתי להיות, היינו ארבע חבר'ה ב-1999, ממש בהסכמי אוסלו. להקים כמה מהגבעות במזרח שילה, קראנו ברכב, במערה, ואח שלי שהיום הוא מנכ״ל מועצת בנימין, הוא הסתריט אותי בווידאו ביום הראשון שעליתי לכיוון הבית האדום, נקרא יישוב הדעת, ואני אומר לו, פה יהיה בית נסת, פה יהיה המגורים, פה יהיה הבתים של הצוות, אנחנו מתחילים ככה לפנטז את החלומות הגדולים שלנו, והיום אנחנו ממש, לא היה כביש לשם, אנשים היו בין שילה לכוכב השחר, אי אפשר היה לנסוע. היינו נוסעים, האורחים שהיו מגיעים בשבתות, היו מבקרים אותנו, מבקשים ללוות אותם עם נשק לירושלים. זה היה מסיטואציה אחרת לחלוטין ממה שאנחנו רגילים היום, והיום מאות משפחות, התיישבות מפוארת, קרמים בלי סוף, כל מי שמגיע לפה מתפעם מהדבר הזה, אנחנו באמת בתהליך שהולך ומתקדם, הולך ומתקדם, הולך ומתחדד, ובאמת כמו שהרב אומר, צריך ממש לראות ולהכיל את המקום הזה של, של הגאולה שמתקרבת, לא רק בבירורים, אלא גם, ממש בעשייה שלנו שהולכת. אני היה לי שוב ויכוח עם תושב עופרה, אומר לי למה אתם הולכים לגבעות, אז אמרתי לו,
אתה יודע שהפעם הראשונה שנעצרתי הייתה בגבעת הדגן או בגבעת התמר. באפרת. כן, באפרת. בגלל שזה היה שטח צבאי סגור. אז אנחנו מתקדמים, מתקדמים ונוטים לשכוח, ותודה רבה לרב שהוא מזכיר לנו את תהליך הגאולה הזה. נתי, אולי תזכיר לנו את כמות היישובים שנמצאים משילו לכיוון הביקה. כן, יש לנו היום, יש לנו את קידה ואת הדעת וגאולה ציון ותמיכי, היישוב המאושר. לצערנו אנחנו מקווים גם שהמונה תתחדש ותוקם שוב, אבל ויש לנו את אחיה, מאות מאות משפחות, ואנחנו כבר עכשיו שבות החל, ממש שבות החל, כמובן שגם היא הייתה גבעה של שילו. נכון. אנחנו כל הזמן מתקדמים הלאה, ומי שהיום רואה את הדבר הזה, באמת אי אפשר שלא לראות את הגאולה הזאת. אגב, גם מבחינת, כמו שאמרתי קודם, מבחינת הביטחון, גם מבחינת המוכנות שלנו כציבור ללכת, זה עוד דבר, שאנחנו צריכים, כשאנחנו מדברים על גאולה, אנחנו צריכים גם לחשוב איך מביאים את הגאולה הזאת, איך אנשים הכי טובים הופכים להיות שוטרים, הופכים להיות שופטים, הופכים להיות פקידים בכירים, וזה משהו שאנחנו כציבור צריכים לעבוד עליו. יש לי עכשיו חבר, אנחנו שוב, אנחנו כל הזמן על הקיש, הקיש מחפשים שוטרים, בואו נתגייס. מה אתה אומר? הקיש למחפשים שוטרים? נכון, הם ממש מתחננים ורוצים שיבואו ויתגייסו שם. וזו סליחות עצומה. כלומר, אין מספיק שוטרים, אתה אומר. אין מספיק שוטרים, ומי שמגיעים לשם בדרך כלל הם, בוא נאמר בזהירות, לא החומר הכי, הכי, הכי טוב שיש. וכאן יש לנו באמת את האפשרות ללכת ולהשפיע. מה הרב אומר על הדברים האלה? אם יש מישהו עכשיו, עומד בגיל 22-23, מסיים ישיבת הסדר, שואל את עצמו, מה אני עושה עכשיו? אני הולך להיות רופא, אני הולך להיות רב, אני הולך להיות מחנך, אני הולך להיות עורך דין, אני הולך להיות שוטר. מה, איפה הרב רואה את, את הפרט בתוך, בתוך הצרכים של הכלל? קודם כל, כל הדברים שאמרת, כולם חשובים מאוד. ממש חשובים מאוד. גם בנות, אני לא... גם בנים, גם בנות, כמובן. גם בנים, גם בנות. ואני דוחף את כל מי שאני יכול במדרשה פה ובמה שתכיר מדרשת תחלת, תחלת ללמוד פיזיקה, ללמוד כימיה, ללמוד רפואה, ללמוד משפטים, ללמוד, אני אגיד לך אולי קצת בכאב, יש אנשים שאומרים הם רוצים לעזוב את הארץ, וזה פסוק, עוזבי השם יחלו, יש כאלה שיעזבו. אנחנו יודעים על מה נאמר רוב והשם נפלו. יש כאלה שיעשו. מדברים על זה, לצערי יהיו כאלה. מה, לא צריך לבכות על זה? תצטרכו על... מה, אני, זה נורא והיום. אני מתפלל שלא יהיה. אנחנו, אנחנו צריכים לפעול שלא יהיה. אבל צריכים גם להיות ריאליים, וכבר יש כאלה. יש. יש לי במשפחה, בדודה, שהתייאשה מהמדינה הציונית, שמנשל כערבים, והגירה ל... לא יודע איפה, ירדה מהארץ. כואב לי עליו. אבל מה לעשות, זה קיים. הייתה פעילת שמאל קיצוני מאוד. ובסוף, כל כך הייתי ישן, אני יודע שהיא לא היחידה, יש הרבה פעילי שמאל קיצוני שמרוב ייאוש עזבו את הארץ. חבל עליה. אבל אני יודע שיש כאלה והיא לא היחידה. במקום האנשים האלה צריכים שיבואו אנשים מתוך הישיבות ויכנסו לכל המקומות האלה. למוצד, לשבק, להיות רופאים. אגב, משהו אחד מעניין זה שבערב שיחיה לינדור נותח, אז הרופא שהגיע תוך חצי שעה קריאה, לא היה חירוק בכיר, היה רופא דתי חרדי שהגיע לניתוח. אנחנו צריכים באמת באמת כמה שלעזור, כמה שיותר לפרוף את האנשים שלנו למקומות האלה. אם אנחנו רוצים גאולה, אנחנו צריכים גם מוכנים לצאת בעול הזה של, של מדינת ישראל, ולהיות מקצועיים בתחום הזה, וזה מאוד מאוד חשוב שנחתור לדבר הזה. ברור, וגם בכלכלה. דיברנו עכשיו ממש בהקדמת התוכנית נתי, על הישגי הכלכלה המדהימים של ישראל. עם כל ההפגנות וכל משיכת ההשקעות וכל הדיבורים על הכלכלה המתרסקת, אז כולנו יודעים שדירוג האשראי של ישראל לא ירד, אבל יש מאמר של דוקטור גיא בכור, שמתפרסם באתר שלו, G-Planet. הצמיחה הכלכלית של ישראל, שהיא פשוט מדהימה, אתה קורא ואתה מדהים, אתה מדהים, צמיחה בילודה,
אל מול הירידה המטורפת בילודה באירופה ובילודה באמריקה. יפן, דרום קוריאה. סין. סין, מי שמסתכל קדימה, מבין שאת מדינה שלכת להתמוטט. כולם שם, יש שם, יפכו את כל גני הילדים לבתי זקנים. וזה נפקון לקריסה. אולי לא בעשר שנים הקרובות, אבל השם ירחם, תרבות חסרת מעוף של מאו ושל כל המנהיגי הקומוניסטים, פשוט חסרת מעוף, היא מביאה את ה... הילודה בשנת 2022 בסין הייתה 1.09. זה ירידה מ-1.15 מ-2021. עוד מעט יהיה כמו דרום קוריאה, 0.8. כן. זה שערוריה. יפן, 1.26. כן, ולכן היא בירידה כלכלית, יפן. יפן היא הייתה שיא המדינה, הסמל לטכנולוגיה, להצלחה וזינוק. ועכשיו הפכה להיות סמל של כניסה. אמר לי פעם חבר, מהנדס ביפן לא לומד איך לבנות בתים, אלא איך להרוס בתים. כל שנה יש להם עוד דירות ריקות, עוד בתים שומרים. אבל איך אנחנו, הרב, כל זה נפלא, שאנחנו מסתכלים מסביבנו, אנחנו רואים שאין ספק, הקדוש ברוך הוא נותן פה סייעתא דשמיא וגאולה בתוך מדינת ישראל. אבל אתה יושב ושומע אנשים שחינכו אותנו ולימדו אותנו, להעריך ולהעריץ, אנשים שמסרו את החיים שלהם, להיות טייסי קרב ולהיות מפקדים ואלופים, ופתאום הם מדברים על זה שהם לא רוצים להיות אחים שלי, והם לא רוצים להיות חלק מהעם שלי, והם לא רוצים עוד, כאילו, והתורה שלי והיהדות שלנו, ומה שסבא שלהם למד, מבחינתם לא שווה כלום. כואב הלב לשמוע את אמירם לוין. אני אומר לך, זה אדם שאני הרצתי אותו, ואני לא מתחרט לרגע שהרצתי אותו, על המסירות נפש שלו למען עם ישראל. במש, מסירות נפש שלו. אבל זה לא הופך את הדברים שלו לחכמים. לא, ממש לא. אנחנו מכירים אנשים שזקנתם מביישת את צעירותם. כתוב, זקני עמי הארצות, כל מה שמזקינים, דעתם מתטרפת עליהם. כואב הלב מאוד לראות את זה. אנשים ממש מאורחים, שהם עושים כאלה שמדברים דברים שאין להם שחר, לא מתחיל בכלל. אז מה, זה חלק מהגאולה שאני צריך לשמוע את הדברים האלה? שכמעט כל גופי התקשורת במדינת ישראל עומדים ומהדדים את הזבל הזה כל היום? עדיף לשמוע את זה, אני חושב שזה יהיה בסתר. רק הרגע עכשיו שזה יוצא, המוגלה יוצא, אתה מקווה שאיזה ניקוז וריפוי טוב, אבל כך עדיף נראה לי, לא? או, נדבקת בג'וק של האופטימיות, יפה מאוד, נתי. הצלחתם. תראה מה זה 23 דקות של תוכנית. אבל אני מסכים, באתי אומר דברים אמיתיים. זה ממש ככה, אנחנו בתהליך, אני אומר לך, תשמע, התהליך הבירור הוא לא, אתה יודע מה, אנחנו רואים את ההפגנות קצת מציק לנו, נכון? יש כאלה שעוברים את זה על בשרם, אני רואה את קרובי המשפחה שלי, שנמצאים באגף השמאלי. תשמע, זה לא קל, לא קל להם, ממש לא קל להם. הם נמצאים בבירור פנימי מאוד לא פשוט, ואנחנו צריכים לעזור להם. הם אנשים טובים, הם לא אנשים רעים. יש, לכל אחד במשפחה, אנשים חלקים שהם חלקים אחרים. הם אנשים טובים, לא אנשים רעים, ואתם צריכים לעזור להם ולהעיר להם פנים ולחבק אותם. עם זאת, להגיד להם, שמע, לא מקובל עליי השבועות שלך, לא מקובל, אני אוהב אותך, ואת נפש, את האחי, את הבן דוד שלי, את בדודה שלי, אני אוהבים אותך מאוד. ואני אומר באמירם לזה, אני מאוד אוהב אותך, אני מאוד מעריך את מה שעשית. אבל הדברים שאתה אמרת, הם אפילו, הם יותר גורים לשטויות. זה לא שטויות, זה סכנת נפשות. אם אתה מדבר על הסתה, אין לך הסתה יותר גרועה מזה. להשוות אותנו, להשוות את מתיישבים לנאצים. מה זה הדבר הזה? למדת מאיזה גולן? תראה מה קרה לו. יודע מה, זה מזכיר לי את מה שהיה עכשיו באוניברסיטת חיפה. מה היה שם? שבאו שם המרצים, מלמדים את המגדים, את הקצינים, שהחמאס והציונות הדתית, אלה שתי תשובות קיצוניות שמסכנות את המרחב פה. אתה אומר רגע, מה? פשוט... מה? זה מה שהם אמרו?
היה שקופית באוניברסיטת חיפה, כן, בקורס מג"דים, אני חושב. נורא. קורס מג"דים, המג"דים, המקצינים של צה"ל, אלה שצריכים להוביל את החיילים, שחלק מהמג"דים הם כיפות סרוגות, הם מצוי דוותית. חלק ענק מהם. כן, בא מרצה, זה פרופסור, בעזות המחוצפה, אומר, יש שני תנועות קיצוניות, כשהן מציפות את המרחב. הרב, בהקשר הזה חשוב לומר שיש ממש הנדסת תודעה ושליפת מוח, מושקעים מאות מיליונים של דולרים לקחת בכירים ממערכות הביטחון, קרן וקסנר וארגונים דומים, באמת הנדסת תודעה פרוגרסיבית לראשי מערכת הביטחון, נותנים להם שנה באוניברסיטת הרווארד ואחרי זה איזשהו באמת קורס שלם, וזה אנחנו רואים שבסופו של דבר זה משפיע. צריך לומר, קרן הפדופילים, קרן וקסנר, לומר את המילים האלה. צריך לומר, מי שמרשה המערכת, זה אפשטיין, זה ברק החבר שלו, שמדברים גבוהה גבוהה על זכויות הפרט וזכויות האדם וזכויות האישה, ולא קמו בעולם אנשים מנצלים, מושחתים כמותם. צריך לומר את זה, זה הקרן הפילנטרופית הזאת. צריך לבדוק אותו מאיפה הכספים שלה, באיפה הכספים של ג'רפורט, סרוורס. אבל זו לא הנקודה. אנחנו צריכים לדעת, יש כוחות רע. כי אמרנו שהיה ביציאת מצרים, אך ביציאת מצרים הייתה גאולה. לגאלנו, יצאנו ממצרים. אנחנו עד היום חוגגים את ליל הסדר יום יציאת מצרים. א' ניסן, יצאנו את ו' ניסן, יצאנו ממצרים, נכון? אחרי יציאת מצרים, עוד היו אתגרים לא פשוטים. שבוע אחר כך, אנחנו עובדים ליד ים סוף, בני ישראל אומרים למשה רבנו, אמרנו לך, אל תוציא אותם על המצרים. פחות משבוע אחרי יציאת מצרים. הם צועקים, והם עוברים את ים סוף, נקרא ים סוף, שירת הים, שלושה ימים אחר כך, מגיעים למרה, מר. כבר הם מכירים, לא צריך לספר את כל הסיפורים שעברו 40 שנה במדבר. זה לא היה פשוט, אבל זה גאולה. זה גאולה. כל התנודיות שבדרך זה גאולה. כוח זה גם גאולה. שכוח מכיר את כל קהל בית ישראל נגד משה רבנו. כל העם. תקשורת, אתה מדבר על תקשורת? זה כל, לא, שם זה כל הערוסים, גם ערוץ 14. על פעולה מושלת כוח בכספו. על כל הערוצי התקשורת שהיו אז. וכל העדה מכיר אותם נגד משה רבנו. נו, אז מה קרה לו? אין כוח, נבלע באדמה, שלום. צריך להבין, יש את התהליכי גם בגאולה של יציאת מצרים וגם בגאולה של בית שני. מי שקורא את סופר נחמיה, רואה שגם בבית שני זה בכלל לא היה פשוט. בכלל לא היה פשוט. אבל הוא אומר להם, שימו לב, גדול יהיה הבית הזה אחרון מן הראשון. בסוף יהיה יותר בבית ראשון. אז נכון, יש לכם התמודדות, חבל לכם לבכות, תשמחו. יש נבואה, נבואה שנאמרה בראש חודש אדר, חודש אלול, זה חגי. היום. כן? יש נבואה ששם כתוב, נבואה, שהם קצת מפחדים ורועדים וחלשים, ואומר להם, אני איתכם! נאום השם, אני איתכם, מה, אני לא עוזב אתכם! אני איתכם! אני לוקח אתכם כאשר אשתייש את בנו. כן, זו המילים, אני איתכם, אני איתכם. זו המילה, האמירה שנאמרה בראש חודש אלול. תראו, פרק א' בחגי. תראו, השם אומר, אני איתכם. אל תפחדו. באמת השם איתן, והוליך אותם, צד אחר צד, מזמן, ונחמיה, וזרובבל, עד מצב שבו היה כדי ששם שם, הוא בא לכם דעת כל הגויים, ובמקום הזה אתם כבוד מן השם. מדהים. הרב. כן. תן, לפני שנתי צריך לצאת מאיתנו, תן לו חיזוק לכל העבודה הקודש שלו. לא, אני בדיוק עכשיו לבית משפט, צריך לבית חיזוק. תן לו חיזוק עכשיו, הוא נכנס לבית משפט, הרב. נכון, יש פסוק אומר, על בית המשפט, מכל המשפט שם הרשע. ומקום הצדק שם הרשע. אנחנו יודעים שלצערנו, המשפט הזה יש לו כיסוי. אבל אנחנו גם יודעים לומר שיש תיקון גדול למערכות המשפט.
זה לא קורה לאט, אולי קורה לאט מדי. לכן אנחנו אומרים בברכה, והסר ממני יגון והנחה על מערכת המשפט, אנחנו אומרים. שהקדוש ברוך הוא יחסר מאיתנו יגון והנחה על מערכות המשפט, כי יש שם הרבה יגון והנחה. אבל צריך לדעת שיש, בסופו של דבר, אנחנו במדינת ישראל, ובסופו של דבר, גם במקרה של עוול, כמו שקרה לאלישה, ולאלישה ירד ולאינדו, בסופו של דקה, בסוף העולם כולו קלט, מדובר באנשים הכי טובים. גם עכשיו אנחנו מברכים אותך שתהיה לכם בשכל טוב בעיני אלוהים ואדם. אמן, אמן, תודה רבה רבה רב. אני אגיד רק נקודה אחת, שכשאני באולמות בית המשפט מתחיל לראות שינוי, האהדה וההבנה של העיוות המתמשך שקורה פה במערכת המשפט, אנחנו רואים, אנחנו שומעים את מה שאנשי שבס חושבים פתאום, אנשי משטרה, גם בכירים וגם אנשי שטח, גם אנשי משמר, כולם מאוד מתחילים להתחבר יותר ויותר, המעגלים מתרחבים, גם אם זה לא נשמע ככה בתקשורת, אנשים צריכים לדעת שהאנשים שחיים פה, רוב האנשים כאן, יש עוד מעגלים נרחבים שמצטרפים להבנה של מה שטענו שדורש תיקון, באמת אכן דורש תיקון. מדהים. פשוט מדהים. זה גאולה. נתי, שר כוח על כל, כל עבודת הקודש. הקדוש ברוך הוא תמיד ישים את המילים הנכונות בפה שלך. אמן, תודה רבה לכם. תורות טובות, שהרב ימשיך לחזק אותנו ויתפלל על עם ישראל. תודה רבה. אמן ואמן. תודה לנתי רום, עורך דין שמייצג עכשיו את אינדו וירד, בעזרת השם, ותמיד מייצג אנשים טובים, בעזרת השם, שהאמת תצא לאור, זה מה שחשוב. באמת הוא אמר יישר כוח גדול לכוננו, שכל כך הרבה משקיעה בעם ישראל, בבנים של עם ישראל, כל כך הרבה עוזרת להם, הרי זה כבר שנים שהם עוזרים לכל הנערים האלה, לכל הצדיקים שהם יושבים את ארץ ישראל. באמת, שלא יהיו לבד, יהיה להם אבא. האמת היא שצריך להבין, נופל על בן אדם פתאום כזאת מכה, באמת כזאת מכה, שמאשימים אותך ב... לא יודע מה, בכל דבר, בזריקת אבנים או בזה, ולא עשית כלום. ופתאום כל המשאבים שאין לך וכל החיים שלך וכל המשפחה שלך וכל כל הסובבים אותך, הכל פתאום מושקע במקום ואין לך מושג מאיפה אתה מתחיל, מאיפה אתה... אני מכיר אנשים שזה קרה להם, אנשים באמת שאני מכיר שאני יודע בוודאות שלא עשו כלום אבל עברו ברגע נכון, ברגע לא נכון תפסו אותם ותפסו אותם על כלום, ואתה אומר לעצמך, תקשיב, כאילו, איך בן אדם מגן על עצמו? איך בן אדם יכול להגן על עצמו? ואנחנו מכירים לא מעט משפטים כאלה. הנה, רומן זדורוב, נכון? כן. אתה אומר, בן אדם, כאילו, יש לך משפט, שגם אחרי, לא זוכר בדיוק את כל הפרטים שם, גם אחרי כל כך הרבה שנים, מחליטים לשחרר אותו. מה זאת אומרת, אז כל כך הרבה שנים מהחיים שלו, וכל כך הרבה כסף, וכל כך הרבה הכל, הלכו לתימיון על מה? אז יש חשדו במישהו הלא נכון? אמת. ומגיע ארגון חוננו, וצריך להגיד להם כל הכבוד. נכון. ממש כל הכבוד. זה לא שבן אדם מחליט שהוא הולך לבית משפט, לא יודע מה, גנבו לי שטח ואני הולך להילחם עליו, ואתה יכול להגיד לעורך דין, תקשיב, אם תצליח להשיג לי את זה חזרה, תיקח איזשהו סכום מזה. נכון? מה יש לבן אדם? רק את החופש שלו. אני על בשרי הרגשתי את זה, מרגיש את זה, מה זה הרגשתי את זה? ברדיפה של התנועה הרפורמית, אלה ש... נושאים את רוממות חופש הדיבור על לשונם, זה לא יאומן. הם בגץ אחרי בגץ אחרי בגץ, על כל משפט שאתה אומר, איך אז אתה לומר, מי ירשה לך לומר, לא חוקי לומר, רק מה שאנחנו אומרים זה חוקי, מה שאתה אומר זה תמיד לא חוקי. שנייה, אותו פרופסור בקורס מגדים באוניברסיטת חיפה, אותו מישהו לקח לבית המשפט על זה שהוא הסית נגד ציבור דתי לאומי? אתה אומר, הוא
קיבל איזה משכורת, מה זה קיבל משכורת? הוא ממשיך. גם אחרי מה שהוא אמר, הוא ממשיך לקבל משכורת. אז אולי צריך לקום גם ארגון שיבוא וימצא את כל הציטוטים האלה, וכמו שלקחו את הרב לבית המשפט, יקחו גם אותם לבית המשפט. במקרה הזה, הפרקליטות תגיד, לא. זה בסדר מה שהוא אמר. זה חוסה תחת החופש האקדמי. זה חוסה תחת החופש. וצהל ימשיך בדבר, צהל יגיד, אני אברר, אני אבדוק. אז אולי, כמו שהרב אמר קודם, אנחנו צריכים יותר ויותר אנשים עם שכל ישר ושכל נכון, שיצטרפו למקומות האלה. שילכו לפרקליטות, שילכו לבית המשפט, שילכו להיות עורכי דין. קודם כל, ודאי נכון. ודאי נכון. חייבים, כל אחד לחלץ חושים. אני אומר, ממש, להצליח כמה שיותר. בכל התחומים, מי שיכול ברפואה, אז ברפואה, משפטים, אז במשפטים. תראו, הכנעתי, יוסף ככה בבת קודש במשפטים, במקום שבו אני נמצא. כל אחד במקום שבו יכול צריך לתרום, שי לדעת כמה שיותר. צריך, ככה זה הדרך. הדרך צריך לדעת להתגייף כמה שיותר לתרום למען עם ישראל. ונצח, אנחנו נצחים, אנחנו בתוך גאולה. אנחנו נצחים. אם אני יכול... אם אני יכול להעיר, שמענו את בצלאל סמוטריץ', שר האוצר, אומר שדווקא בגלל שעצרו אותו אז, בזמן ההתנתקות, בזמן הגירוש, הוא החליט שהוא הולך ללמוד עריכת דין, והחליט להיכנס לתוך העולם הציבורי. חבר'ה, זו דוגמה, זו דוגמה. אתה מחליט, במקום ללכת להיות, לא יודע מה, קשה להגיד משהו, כי כל עבודה היא מבורכת, בסדר? אבל אם יש מישהו שהיום, לא יודע מה, כאילו כל עבודה שהיא יכולה לעשות על ידי מישהו אחר, ואתה אומר, שמה, הקדוש ברוך הוא חנן אותי בשכל, שאני יכול ללכת ובאמת להיות עורך דין ורופא ופקליט והכל, תנצלו את זה. אני חושב גם לדעתי, שמדינת ישראל צריכה היום ליזום תוכנית של עשור, שבה היא מכשירה 2,000 רופאים חרדים. 10 שנים, תוכנית לאתר את האנשים המוכשרים מתוך הציבור החרדי, לתת להם את הכלים, לבנות להם בתי ספר, ללמד אותם, ועוד 10 שנים יש לך 2,000 רופאים חרדים במדינה. זה ברכה עצומה, המדינה רק תרוויח מזה. הבעיה היא שהמערכת לא יודעת להכשיר אותם. תבנה מערכת להכשיר אותם. הרב, המערכת לא יודעת להכשיר, זה הבעיה. אנחנו לא פותחים מספיק תקנים פה במדינת ישראל. אז אני מדבר איתך, אחי. נו, אין חינמי, צריך לעשות את זה, לא רק לחרדים. למה יש כל כך הרבה ישראלים שנוסעים לאירופה, וארבע, חמש, שש שנים יושבים באירופה, מקבלים את כל השטויות של אירופה, ואז חוזרים לפה, ומה הפלא שאחרי זה מגיעים ל... מה? במקרה הטוב חוזרים לפה. וכבר ישבו לא יודע מה, בצרפת ובנורווגיה, ארבע, חמש, שש שנים, ואחרי זה חוזרים לפה, ואתה רוצה לדעת, רגע, איפה הציונות שלו? איפה היהדות שלו, עם מי יתחתן? מהאוכל. נכון? בדי. אלה שאלות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. אז למה פה במדינת ישראל לא בונים את זה? איפה שר הבריאות? לבנות מערכת שאפשר להכשיר פה עוד אלפי רופאים. אני יודע שאופיר סופר, שר העלייה והקליטה, עובד עכשיו על להביא רופאים מצפון אמריקה. דבר מבורך, נפלא. א', מעלה אותם לארץ, ב', יהיו פה יותר רופאים, זה דבר נפלא, אבל צריך להכשיר גם פה. זו נקודה חשובה, שצריך לומר אותה, וצריך להציב אתגרים. זה לא בשמיים. היהודים הציבו את אתגרים הרבה יותר מורכבים ומסובכים מזה, ואפשר להצליחו בהם. זה מתאים להציב את אתגרים, ללכת קדימה. ולא, אני לא יודע, צריך לומר ביושר, לא לפקר את זה לבקר, נצא לך גם לבקר. השבוע קיבלתי הרבה אנשים ששאלו אותי, למה ביקרתי את השבק? צריך קודם כל ברור, אני את השבת מאוד מעריך, יש חלקים בשבת שעושים עבודת קודש יום יום, לילה לילה, והם מגיעים באמת כל הברכות שבעולם,
אנשים האלה שמוסרים לגמרי. את הנפש. לגמרי. מוסרי נפש למעלה עם ישראל. בלעדיהם אני לא יודע איפה היינו. נכון. שליחים אמיתיים של ריבונו של עולם. יש נטע זר בתוך המערכת הזאת, שכל המחלקה היהודית. זה פשוט נטע זר, שאין לו שום קשר לכנף קודש של השבק, שהם עושים כל עוול שבעולם. והשבוע כתבתי מאמר שאומר, אין לי אמון בחבורה הזאת, אין לי אמון בהם. אין לי אמון, אני אומר את זה אחרי שנפגשתי איתם, הם הסבירו לי, יותר מפעם ופעמיים ושלוש, אני האמת היא בדרך כלל נמנע בשביל לפגוש אותם, אבל הסכמתי לפגוש אותם, ושמעתי אותם, ואני אמרתי להם, אני מצטער, אתם לא משכנעים. אתם לא משכנעים. לא בסיפור הזה, אבל הסיפור שהיה באריאל. אתם נראים מאוד גרוע. אתם מאבדים את האמון שלכם, וזה לא בריא. אני לא עורך דין שלהם, אבל... זה ארגון שעושה דברים טובים ועושה גם דברים רעים. אז צריך להסיר את הבדילים ואת השיגים גם שם. צריך לומר את הדברים. לא, אני לא אומר את זה משנאה חלילה, מאהבה. אבל מאהבה צריך לשנות. אי אפשר להשאיר את החלקים הרעים ולהגיד זה גשם. ממש לא. ממש לא. צריך לשפר, לשנות, לשכלל. תסתכן במקומות הפגורים. אני יודע שזה... השאלה אם הדרך שבו הרב מעביר ביקורת תגרום להם לתקן. תשמע, ניסיתי לדבר איתם, ואני חושב שהם לא פנים. מה, הרב ממש ישב איתם פנים ופנים? כן. ישבתי איתם פנים ופנים. לא תמיד, היו פעם שחשבתי שהדרך לדבר איתם, לא ישבתי איתם. אני זוכר, אני רוצה להזכיר לכולם שהם פנו אליה לפני איזה זמן בתקופת הרמדאן, אמרו לי, תשמע, צריכים לדבר, יש רמדאן. אמרתי, אשמח להתרגש אתכם, תסביר לי מה זה קשור על הרמדאן. הוא גילה, ברמדאן יש בדרך כלל מאומות וזה. אמרתי, לא הבנתי, יש מאומות ברמדאן, אתה רוצה להתרגש איתי? מה הקשר לרב? אז הוא אמר, ברמדאן הדתיים משתוללים ושורפים ומשתוללים. אמרתי לו, אתה רציני תגיד לי? אתה בא לפגש אתם להרגיע את השטח לקראת הרמדאן? אתה רוצה לפגש אתך? מה לפגש אתך? חפש כל הגן שלך. למה לא? הוא בא לדבר? מה אכפת לך לדבר? מה הבעיה שאני מדבר? אמרתי, לא מדבר אפילו. לא מדבר איתך. אתה פשוט נמצא בסרט הזיה. אתה צריך להתאפס. אני הבעיה? אני ברמדאן זרוק אבנים, בקבוקי תבערה? מי שהוא רק ברמדאן זרוק אבנים, לך תדבר איתו. אם אתה פונה אליי, זאת אומרת שהראש שלך פשוט איבד איזון. המצפן שלך לא עובד. לא מוכן להתגש איתך. אולי, לא, אולי ולא בכל אופן. לא להתגש איתך. ונפגשתי איתו. ולא רק שנפגשתי, גם פרסמתי ברבים את הפנייה הזויה שלהם אליי. אבל כשבא אדם נורמלי ושפי, אני בשמחה מדבר איתו, לא נגדו. אני חושב שהם עושים דברים טובים, אבל לפעמים יש שם דברים פשוט עזרים. זה לגמרי. כן? זו דוגמה, זו דוגמה אחת. היו שיש הרבה דוגמאות, אני חושב שכל הרדיפה אחרי אלי ישייר וזה, זה פשלה של המחלקה היא בשבת. אחד לא מבין מה מצליחים אותם. נתאים לחלוטין. פשוט יותר הם לחלוטין. זה בזבור כספים של מדינת ישראל, שלי ושלך. קחית מיותר. זה גם מוציא שם רע לשבת, ובשביל מה צריך את זה. חבל. אז אומרים, איך אתה אומר זהב, ואתה אומר שהם... זה לא קשור אחד לשני, בגלל שאני אומר זהב, בגלל שאנחנו בגאולן. צריכים לתקן את המקומות, אנחנו קוראים. אני אומר, השבת הוא גוף טוב, וגוף חשוב. בגלל שהוא חשוב לי ויקר לי, חשוב לי גם לומר, יש שם חלקים שצריכים תיקון. לא מתוך שאני שונא אותם חלילה. להפך, מתוך שאנחנו מעריכים אותם. בעיקר שאני אומר לבן שלי, יקירי, פה תהיית, מאהבה אני אומר לך, לא מכל מקום אחר. מקום של אהבה. אז גם להם צריך לומר, אבל לא צריך לפחד. בגלל שאנחנו אוהבים אותם. כמו שאנחנו אומרים, ביקרנו מקודם את הצבא, שהוא מביא לקורס מגדים את ההרצאות המטופשות של ארגוני השמאל הקיצוני.
טעות חמורה. זה פוגע בצבא, זה פוגע באמון של הציבור בגיוס. אתם רוצים שהדתיים יתגייסו? כשאתם עושים דבר כזה, אנשים יחשבו פעם להתגייס אליכם. כן. אז אנחנו מבקרים את צה"ל. מבקרים את דובר צה"ל עם זה שהוא מעצב את המאמץ סנרטיב של הפלסטינים באירוע בבורקה. מבקרים. אז מה, בגלל אנחנו נגד הצבא? מה פתאום? לא, גם איך אתה מאמץ אותו? עוד לא הספקת לדבר איתו, הוא פצוע ראש. כן, אתה שמע יותר מדי הרצאות. שמע יותר מדי הרצאות של אוניברסיטת חיפה על זה שהציבור הדתי לאומי הוא התורם של החמאס. ואז, הנה, זה מתיישב לו עם ההרצאה, הסיפור של הפלסטיני, והוא מצאו הודעה. הודעה שמאמץ אותו בסופו של דבר, ודובר הבית הלבן. זאת אומרת, הוא מכפיש את שעם ישראל בעולם. בגלל ההרצאה שהוא שמע מהפרופסור באוניברסיטת חיפה. אז אני לא אבקר אותו? אני אשתוק, אני אגיד גאולה ואני יושב בשקט? לא, אני אומר גאולה, ובגלל זה אני מבקר. מצד שני, זה נהיה... תראה, הרב ראה את הפוסט של כתבת נריה קראוס? היא עלתה ציוץ, הרב ראה את זה? הפוסט השקרי, יש לומר, כן? הפוסט השקרי גואלי. פשוט, שקיבל 2 מיליון לייקים, הרב. ככה שמעתי. הדבר הזוי. בן אדם מעלה, מה זה בן אדם? כתבת שאמורה לבוא ולספר אמת מה שקורה בעולם. מעלה פוסט שקרי, מסלף את האמת. העיקר כדי להכפיש ציבור, ציבור חרדי, וברוך השם היה איזשהו כתב פשוט שהלך לשדה תעופה בניו יורק וחיכה לאותו בן אדם שירד מהמטוס וראיין אותו ושמע את הסיפור האמיתי שהוא רוצה שהבן שלו יישב ליד ילד אחר. אבל לקחת, כאילו, שוב, אני לא אומר שאין מה לתקן גם בציבור הדתי-לאומי וגם בציבור החרדי וגם בציבור החילוני, בכל ציבור יש מה לתקן. אבל השאלה אם אנחנו באים כדי לתקן, או אנחנו באים כדי להשמיד. אם אנחנו באים כדי להכפיר שמות, פשוט, פשוט לקחת ציבור ולהגיד, תקשיב, זה דוגמה של איך הם מתנהגים. וזה אפילו לא קורה. אם זה לא קרה, את מביאה דוגמה ממה? ממשהו שאפילו לא קיים? אני אומר לך משהו, שכדאי שנשים אליו לב, גם הסיפור של הבנות האלה שהיו באוטובוס בקפת עושה את זה גבעל וזה נורא דרת נשים, צריך לעשות את הדברים בפרופורציה, כן? הפרופורציה היא מאוד קשה עולות בלבוש של חרדים לאוטובוס של חרדים. מה? הרב לא שמענו מה? בנות עולות בלבוש של חוף ים לאוטובוס של חרדים, זה צריך להיות חוסר רגישות מטורף. זה חוסר אנושיות. מה אתה? יש דרך ארץ. יש כבוד. יש... מה אתה בדבר הזה? אני לא מלך להתלבשי באזור שלך. כל לא אתם משחרדים. את באה לצפת מצוירת כמו בגד ים. מה זה? יש מקום. יש לכל מקום שאת הכבוד שלו. לכל אזור שאת הכבוד שלו. לא קשור לחוק. קשור לאנושיות. כמו שלא תיכנסי למסגד להבדיל ככה. כן, אני לא רוצה אפילו להשמות את זה, אבל אתה צודק. טיפה אנושיות. לא, אין בסדר גמור. מי שלא בסדר זה על ההג אוטובוס. כולם מיד צריכים לספר אותו ולסקור אותו לאבנים. מה קרה? אמרו להם, לא, זה לא מתאים. מה? מה להגיד לדעת לא מתאים? אדם צריך לכבד את האזור שבו הוא חי. את המקום שבו הוא חי. אני יודע שיש אנשים שיקחו את העולים האלה, יגידו, הנה, הרב אליהו... בא בדרת נשים, ובא בשביל אנשים, ו... כמו שאני בכפר של טבעונים לא יישב לאכול את המבוגר. בדיוק. טיפה אנושיות, טיפה התחשבות. בדיוק. אז לא אומרת את החוק, יהיה בן אדם. יהיה בן אדם. אין חוק שאוסר לאכול המבוגר בכפר של טבעונים. אבל אתה לא תעשה את זה. אם אתה בן אדם, ואם אתה רוצה להרגיל, אז אתה תעשה מנגל עם השן, עם הכל, נכון? בדיוק. צריך שכל, צריך רגישות. לא לבוא להתקפל על הנהג אוטובוס, כאילו הוא הבעיה.
הרב, איפה כל זה ייגמר? זה טוב, קודם כל זה כבר טוב. יש לנו 4 דקות להסביר לעולם איך הטוב מגיע. אני חושב שבוע הבא אנחנו צריכים לדבר עם גיא בכור, להראות איך הכלכלה הישראלית עפה, הרב. ברור. אבל כל כך זה הולך, אנחנו בתהליך של טוב, ואנחנו בתהליך של קדמות, וערב כלל נבנית, יהודה ושומרון נבנים, וישיבות נבנות, וילדים נולדים, ומתחתנים, ואני כל השבוע הזה נמצא בחתונות ובדריפות ובשמחות. לא חשוב, אני אפשר להתפתח ושמח. צריך לזכור את זה. ותוך כל השמיכה הזאת יש כאבי שמיכה, כן? כמו ששיניים סמכות. יש כאבי שמיכה. אבל זה צעקות של חדר מזה, זה לא צעקות של שמרחם חדרים אחרים. אנחנו בתוך תלו של לידה, וכאבי לידה, ובעצם תמדיבנים. ואם אדם מסתכל קדימה ואחורה, אז הוא רואה את התהליך המדהים שבו אנחנו נמצאים, תהליך הצמיחה המדהים שבו אנחנו נמצאים. ואז אני אמשיך לצמוח. נמשיך לצמוח, נמשיך לעלות. זה מה שיהיה, זה מה שקורה. רק לפקוח את העיניים ולשים לב. ויותר מזה הרב, לא רק לשבת, לפקוח עיניים ולשים לב, אלא לעמוד, לראות איפה אתה יכול לתרום, איפה אתה יכול ללכת ללמוד, איפה אתה יכול להשפיע, ושם ללכת. נכון, ממש, ממש כמו שאתה אומר. ממש, כל מי שיושבת במדרשה ולומדת, כל מי שיושבת עכשיו בשמינית, כל מי שיושב עכשיו בישיבת הסדר, ישיבה גבוהה, עומדים להתחיל את החיים. לחשוב טוב טוב. לחצי רופאה, תלמידי משפטים, זה חשוב מאוד. כן, גם ללמוד הוראה זה חשוב מאוד. לתלמידי, תהיה פיזיקאית, תהיה רב, תהיה ראש ישיבה, זה המקום שבו הכי הרבה אפשר להשפיע. ראש ישיבה זה המקום שבו הכי הרבה מעצלים את האישיות של המדינה, את התרבות של המדינה. לכו לכל המקומות המשפיעים, להשפיעו על החברה. במיוחד שלצערנו יש כאלה ש... עוזבים, אומנם בודדים, מקווה שיהיו בודדים כמה שפחות, אבל חלק עוזבים צריכים למלא את מקומם. רוצים גאולה, זה גאולה. אפשר להוסיף עוד משהו רב? חייב. להגיד לחבר'ה ביסודי ובתיכון, להשקיע באנגלית. עומדים להגיע לפה 5 מיליון יהודים מצפון אמריקה שלא יודעים עברית, אנחנו צריכים ללמד אותם תורה, צריך לקלוט אותם. ללמוד רפואה, אתה צריך לדעת אנגלית. ללמוד משפטים, אתה צריך לדעת אנגלית, הרב. טוב, אני אצטרף את דבריך. הרב מסכים? מסכים לחלוטין. אני טוען, אני אשמח שהרב יסכים, שזה לשבת בשיעור אנגלית וללמוד אנגלית זה מצווה היום. מצווה גדולה מאוד. שנזכה בעזרת השם. מאוד מאוד. כי צריך גם ללמד תורה באנגלית. בדיוק. לכל המיליוני היהודים שבשלפות בארצות עבורות אנגלית. בהצלחה הרב אבי. בעזרת השם. הרב, אני חושב שאנחנו נבקש מאודי דודי לסיים לנו את השעה הזאת עם ראו באורי שזורח. אמן. בעזרת השם. תודה רבה למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הרש לעיר צפת. תודה למיכאל אנקרמן. תודה לנתי רום שהיה איתנו. כאן אבי ביום מסיים אתכם את השידור, אבל לא לפני שנזכיר לכם שכל יום שישי, כמו מחר, בעזרת השם, אנחנו נהיה פה בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הרש לעיר צפת, בשאלות ותשובות עם מאזינים. כן, כל יום שישי בשעה 12 גלי ישראל, חיים כהלכה. אנחנו נאחל לכולם ערב טוב, שבת שלום, בשורות טובות וגאולה שלמה. תודה אודי דודי.